שלום לכם, שלום ענבל. שלום קינן. היום ברשת החברתית על אלימות בני נוער, תופעה מדאיגה שהולכת ומתפשטת, על החיים הקשים של הטרנסג'נדרים וההומוסקסואלים הדתיים. אך נפתח בתופעה מכעיסה במיוחד. מתי הצלחתם להבין את השורות הקטנות במסמכים וחוזים? כנראה שמעט מאוד, אם בכלל. דניאלה ירון צולר בדקה כמה פשוט לכתוב קל וברור. הנמצא על קרקע רשומה בלשכת רישום המקרקעין, ואשר אין צורך לעשות בה טרפלציה? הנתונים יצוגו באפליקציות, באתרים מסוימים. אין דבר יותר מרגיז מלקרוא מסמך שאתה חייב, אבל ממש חייב לחתום עליו ולא להבין. אתם יכולים להירגע. גם המשכילים שבינינו מתקשים להבין מושגים כמו פרצלציה, מקדם המרה, תחלוף, ריבית קונטוקורנטית. כן, לא טעיתי. אפילו אליעזר בן יהודה בחלומות הכי פרועים שלו לא דמיין לעצמו לאן יכולה השפה העברית להגיע. ואם יש מישהו שיכול לספר לנו האם אפשר גם אחרת, זהו אליעוז רבין, מוביל מהפכת הפשטות העסקית. היום בעולם כבר מזה כמה שנים יש גל ומתודולוגיה שנקראת פישוט ניהולי, שגורסת שכל דבר, כל קשר עם הלקוחות אפשר לעשות אותו בתהליך הרבה יותר פשוט ובשפה בהירה, פשוטה, שהלקוח יכול להבין אותה. והאם יש מישהו שנוהג כבר אחרת? כן, זהו מיכאל גולן, מנכ"ל גולן טלקום, שיודע בדיוק מה הצרכן הישראלי צריך. להיות פשוט זה טוב לצרכן, זה גם מאוד טוב לארגון. הצרכן הישראלי רוצה משהו פשוט, איכותי וזול. כך נראית פוליסה שעברה פישוט ניהולי. לא להאמין, חצי עמוד? כן, כשאת קוראת את זה, את שואלת את עצמך מה בעצם כתבו ביתר העמודים. תוגדל הפנסיה לשאירים, על פי היחס המתקבל מחלוקת יתרת הזכאות הצבורה, ואם יש משהו הפוך מפשטות, זהו תקנון אב הכרס הממוצע של קרנות הפנסיה בישראל. מיד על הלב, הקורא הממוצע מבין את זה? מסוגל להבין את זה? אם אני אגיד לך לא, זה לא יפתיע אותך. זה לא יוצא דופן. מרבית התקנונים שאני מכיר הם בסדר גודל כזה ואפילו יותר עבר. בשביל לתת את המוצר האיכותי והמחיר הנמוך לא צריך לסבר את הדברים. חברות מבינות שסיבוך עולה להם הרבה מאוד כסף. גם הלקוחות פחות מרוצים, תובעים אותך יותר, דורשים יותר כספים, והעסק הזה עולה הרבה מאוד כסף. אני מאמינה שזה חלק מקומבינה של כל החברות, שמעלים מאיתנו כל מיני דברים קטנים שאנחנו לא מרגישים ולא רואים, ורק אחרי זה אנחנו מקבלים הפתעה. מרגיש שאיפשהו המניע הוא לעשות דברים קצת יותר מסובכים, כדי שפשוט לא נבין. אז אפשר גם אחרת. אפשר אחרת וגם כדאי שיהיה אחרת. השאלה הזו, אם אפשר גם אחרת, הינה שאלה שנוגעת לכל אחד ואחת מאיתנו. שירות מסורבל ומסמכים ארוכים עם מושגים לא מובנים. או כמו שנאמר, האם באמת מסובך הוא משובח? אתה מאמין שאנחנו נזכה ליום שבו זה ייראה אחרת? אני לא איש בשורה. התקנון ואיך שהוא נבנה ומה שהוא צריך היום להכיל, כנראה לא ייתן את התשובה הזו. אפילו במסמך הכי פשוט שהוא עמוד אחד או שניים לכל היותר, גם שם כולנו הולכים לאיבוד. אני חושב שזה קורה, זה קורה לאט. זה יתגבר ככל שהציבור ידרוש יותר, והחברות יבינו יותר שכדאי להם להיכנס לתהליך הפישוט הניהולי. אז מי יצילנו ויביא את השינוי? האם נזכה ליום בו פוליסת ביטוח תהיה עמוד אחד? האם נזכה ליום שחוזה משכנתא או תקנון קרן פנסיה יהיו קצרים וברורים, והשפה בהם תהיה בגובה העיניים? האם אפשרי הוא דבר? לא ברור אם מדובר בזלזול בלקוח או בניהול לקוי, או סתם במסמכים שמזמן לא עשו עליהם הגעה. אבל אין סיבה שהלקוחות ישלמו את המחיר. אז דברו וכתבו חוזים פשוטים. נעבור לנושא הבא. אליו אסור להתייחס בפשטות, במיוחד אם אנחנו הורים. אלימות בני נוער שהפכה למכה חברתית קשה. מוטי קדוש כהנא הם הגורמים שיוצרים מציאות קשה. אז האם הנוער של היום אלים יותר מזה של פעם? ומי יודע לכמה סכנות הם חשופים? אלימות יכולה להיווצר כמעט בכל מקום אפשרי, בפארקים, במועדונים, בסופי שבוע, גם ברשת ואפילו בבתי הספר, המקום שאמור להיות הכי מוגן עבורם. בעצם, כל מקום הוא יכול להיות זירה פוטנציאלית לאלימות. יום שישי אתה יוצא לקיוסק, יש לך טור של ילדים שמחכים שמישהו בן 18 יעבור ויקנה להם אלכוהול. עין ומם הם בני 17, שחיים רואים ונושמים את המציאות של הסטטיסטיקה הקשה של אלימות בקרב בני נוער,
הניבטת מדי יום מכלי התקשורת. אין מצב שאתה תלך למועדון ולא יתחילו איתך מכות. אין, הם באים בשביל לדקור. לכל אחד יש סכין בנעל, בכיס, הם מסתובבים עם זה, הם מחפשים את זה. עבריינות נוער הפכה לתכתיב, לנורמה שכבר לא מפתיעה אף אחד, גם אותם. אם סתם נגיד, אתה שומע בחדשות, נער בן 17 נדקר לאנושות. לא מת, אנושות. אתה בהלם? אני לא בהלם. הגילאים בהם ילדים עוסקים היום בהתנהגויות שאנחנו מגדירים אותם כהתנהגויות עברייניות או התנהגויות מסוכנות כמו שימוש בחומרים מסוכנים, הגיל יורד. אם אתה שואל אם אנחנו בבעיה היום יותר מה שהיינו פעם, אני נאלץ לקבוע שכן. מהם הסיבות שגורמות לבני הנוער להתנהג בצורה כה אלימה? מה באמת מביא ילד להגיע למצב שבו הוא מאבד את העשתונות? ירדן רחמני ממייסדי סיירת ההורים בבאר שבע, אשת שטח שראתה לא מעט אלימות בעיקר של בני נוער. רחמן בטוחה שיש גורם מרכזי הקשור באלימות הגואה. ראיתי אירועים של ילדים שיושבים בפארקים ושותים ומאבדים כל צלם אנוש שמאוד קשה אפילו להתקרב אליהם. וזה לצערנו הרב קיים היום בכל המדינה. אך לא לאלכוהול בלבד מיוחסת ההתגברות באלימות בקרב בני נוער. ניתן לראות לאחרונה את נושא ההימורים שמופיע יותר ויותר בהקשר זה. וההימורים לוקחים את בני הנוער לסיבוב מסוכן על רולטת האלימות. וישבתי עם חבר'ה שרק חגגו בר מצווה, שדיברו איתי על איך הם הרוויחו 200,000 מפוקר, ואיך הם עכשיו מתמודדים עם העבריינים האלה שדורשים מהם את הכסף חזרה, ולא יערפו שם. וזה נשמע תופעת שוליים כזאת, אבל זה מאוד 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 רווח. מאוד. עם כלים כמו פייסבוק, וואטסאפ ואינסטגרם, הילדים של היום מחוברים יותר מאי פעם לעולם שאין לו גבולות, בחלל שאין בו ריק, רווי בסכנות ואיומים. ניתן לזהות בחלק מהמקרים שההתנהגות שלהם היא קצת יותר אגרסיבית. יש לזה המון השפעה של מדיה ודברים שהם חשופים ביום יום. בעצם העובדה שהאינטרנט הוא פתוח. זו התנהגות פרטית של ילדים שנמצאת בתוך המכשיר הטלפון החכם, והנזקים, אם זה הצקה, התעללות, גרימת נזקים לאחרים, היא כזו שצריכה להטריד אותנו. כתבת משהו בוואטסאפ, בפייסבוק, זהו, אני מחסל אותך. קשה לי עם הקלי קלות הזאת של הבני נוער, של לשלוף סכין ולתקור. אז האם זהו הדור שאמור להוביל אותנו מחר? האם להורים יש עדיין סיכוי להציל את הילדים? צריך להיפסק, לא יכול להמשיך ככה, וצריך לעשות משהו בנושא הזה. נכון לעכשיו, נראה שהעתיד לוטה בערפל. עוד נושא לא פשוט, הטרנסג'נדרים נולדו למציאות קשה וכואבת כמעט בכל תחום בחיים. יעל בחר בדקה מקרוב את הקשיים היומיומיים איתם הם מתמודדים. מה עובר לכם בראש כשאתם שומעים את המילה טרנסג'נדר? מה אנחנו באמת יודעים עליהם? מסתבר שמעט מאוד. החברה שלנו עדיין לא מוכנה להיפתח למי שנתפס כחריג בעיניה, וכמו תמיד מדובר בסטיגמה. מה שמעלה את השאלה המתבקשת, מי קובע מהי הנורמה? תכירו את נורה גרינברג, טרנסג'נדרית, שאת השינוי המגדרי עברה בסוף שנות ה-40 לחייה. לפני כן, ניהלה בתפקיד בכיר בחברת הייטק, התחתנה, ולה 2 ילדים מאותם נישואים. ההתעסקות הרבה במהלך השנים בנושא הגבירה את רגישותה הגבוהה לכל המונחים הקשורים בעולם הטרנסג'נדרים. תוכל לומר לי בערך כמה כאלו חיים בישראל? עדיף שלא תגיד כמה כאלו. טרנסג'נדר זה שם תואר, זה לא שם עצם. לא המין הביולוגי הוא שקובע אם אנחנו מזדהים כגברים או כנשים. נורה מקדישה את רוב זמנה כיום לייעוץ ותמיכה בסוגיות זהות מגדר. מטפלת באנשים טרנסג'נדרים, ומתברר שיש לה לא מעט עבודה. הגיעה אליי לפני כמה ימים מקרה של עובדת, התחילה לעבוד כגבר, והיא הודיעה למעסיקים שהיא עושה שינוי מגדרי ותהפוך לאישה. היא נתקלת היום בהרבה קשיים, היא אפילו הואשמה בהטרדה מינית. לא פעם האדם הטרנסג'נדר נמצא במצב של אדם מוחלש שיודע שמי שנמצא מולו לא צודק. והם קורבנות מאוד קלים לטורפים שבשוק העבודה. מי שמעידה על עצמה שלא חוותה את האפליה היא בל אגם. בל, בת 30 מתל אביב, נולדה וגדלה בחולון כניסי מגמי.
בגיל 17 החלה בל בתהליך לשינוי מין. כיום, לאחר שהפכה לעצמאית בשוק העבודה ועובדת כמפעילה במסיבות לרווקות, רואה בל את יתרונה כטרנסג'נדרית. יכול להיות שזה יהיה יותר מעניין להזמין לסיבת רווקות מישהי שהיא טרנסג'נדרית או לא בחורה רגילה, כי יש בזה גם את הדבר המסקרן והמעניין. אני חושבת שכאילו שבנות מתלהבות מהעניין, תראי, יש בזה, אני גם מאוד נהנית מזה. 20 למרץ, זה יוצא יום חמישי, נכון? למרות העניין והסקרנות, מתברר שגם בתחום זה נתקלת בל בהרמת גבה כשהמילה טרנסג'נדר עולה. לפעמים אני מקבלת טלפונים מקלות ושכאילו מתלהבות ואת מזה ובל ואנחנו רוצים מזה ולהזמין לכם סיבת רווקות וזה, ואז פתאום באמצע אומרתי, אבל את יודעת, יש איזה כמה חברות שהן חוששות וזה, הן מפחדות מדרג וזה וטרנסג'נדר. זה קורה. על אף שלא חוותה קשיים יוצאי דופן בחייה, בל מודעת שישנה בעיה ביחס לא זוכה ציבור הטרנסג'נדרים. זה מאוד מכעיס אותי. יש המון בורות עדיין. זה לא בחור שגם בגיל 18 והוא גבר בחור, הוא אומר, יאללה, היום אני אהיה אישה והולך לעשות את זה. אני חושבת שזו לא בחירה. נכון לעכשיו, קהילת הטרנסג'נדרים צריכה להמשיך ולהיאבק על מקומה בחברה הישראלית. והדרך לשם מתחילה אולי במסר פשוט. בן אדם כמו כל אחד ומגיע לו, יש לו את הזכות להכרה ולכבוד כמו כל אדם אחר. יש דברים שמובנים מלאים לגבי אדם שהוא איננו טרנסג'נדר. אין שום סיבה שלא יהיו מובנים מלאים לגבי אדם טרנסג'נדר. לא כולם חייבים לאהוב אותי ולקבל אותי ולבוא ולטף אותי ולהגיד זה מדהים מה שעשית. לא. זה בדיוק כמו שלא כולם יחבקו ולטפו את הדתיים, בדיוק כמו שלא כולם יחבקו ולטפו את הערבים, ולא בדיוק לכל מגזר, לכל דבר. לא כולם חייבים לקבל את כולם. כולם חייבים לכבד את כולם. האם יש סיכוי לשינוי בגישה שלנו כחברה כלפי ציבור הטרנסג'נדרים? ימים יגידו. מה שבטוח, אם הרתיעה תישאר בצד, נוכל לקבל הצצה לעולם השונה משלנו ולראות עולם ומלואו. מעניין מאוד. ומי שנאלצו שנים ארוכות להתחבא או לחיות חיים אומללים הם ההומוסקסואלים הדתיים. היום השתנה המצב. הילה כהן הם בחור דתי אמיץ שבחר להתמודד עם יציאה מהארון. בסדר. נקרא שאתה לא הומו. במשך שנים, בקהילה הדתית היה ברור לכולם שהומוסקסואליות ודת הם שני קווים מקבילים. למרות זאת, לפני שנתיים חיים שגב החליט לצאת מהארון ולהשאיר את הכיפה. הוא פתח קבוצות תמיכה באינטרנט וליין מסיבות, במיוחד לקהילה הדתית הגאה. והוא מתעקש שלהיות הומו דתי זה דווקא דבר אפשרי. ריבונו של עולם, אם נדבר גלויות. חיים שגב נולד ב-1990 ברמת גן למשפחה דתית. את ילדותו בילה במסגרות דתיות, ורק כאשר הגיע לישיבה חש משיכה לגברים. את נטייתו המינית נאלץ להסתיר מסביבתו הקרובה. בהתחלה אף אחד לא ידע, אבל אז בגיל 18 ההורים שלי גילו דרך שיר שכתבתי. ואיך הם הגיבו כשהם גילו? כשהם קראו את השיר הם פשוט בחרו, כאילו הם לא ידעו איך לעכל את זה. הם אמרו לי, תעזוב את הישיבה, תלך לצבא, ראית יותר מדי בנים, אתה צריך לראות גם קצת יותר בנות, תעזוב את כל החברים שיש לך, אז הם השפיעו עליך. עכשיו, מה אני עושה עם זה? זאת השאלה. איך אני מתמודד עם זה? מרגע שיצא מהארון, עמדה בפניו דילמה קשה. האם לעזוב את עולם הדת, או להמשיך עם האמונה למרות הסתירות והקשיים? אתה בעצם חי לכאורה בחטא לפי ההלכה. בהתחלה זה באמת מה שהרגשתי. אני בכיתי, אני הלכתי למקווה, עשיתי איך אני עכשיו הולך ומחפש מישהי לצאת איתה ואיך זה עובר לי. וזה לא עובר. זה אני ככה. איך אני עכשיו מתמודד עם ההלכה? אתה חושב שזה באמת אפשרי? כשמבינים שמדובר פה בדיני נפשות, שאנשים מתאבדים, שאנשים חיים בסבל, שמשפחות נהרסות, וזה לא בן אדם אחד או שתיים, זה ציבור ענק שנמצא פה, אז פתאום כן יהיה אפשר לבוא ולמצוא היתרים ולא יפחדו. חיים לקח צעד קדימה את היציאה מהארון, והחליט להיחשף פומבית בטור אישי במאקו גאווה. בעקבות ההצלחה של הטור, גדל הרעב, והוא החליט לשבור את החומות של החברה הדתית המסוגרת, ולחתור לביסוס קהילה הומוסקסואלית גאה, בלב המבצר התל אביבי החילוני. כל החברים הדתיים שלי חזרו בשאלה בעקבות זה שהם היו הומואים. ואז פחדתי שגם אני אחזור בשאלה, כי לא רציתי. ואז פתחתי את הקבוצה. צירפתי כמה דתיים שאני מכיר, הם צירפו כמה דתיים שהם מכירים. וככה בעצם הקבוצה גדלה וגדלה וגדלה, עד שעכשיו אנחנו כמעט 500 אנשים בקבוצה. לצד החיבוק החם שקיבל מהקהילה הדתית הגאה,
נתקל בחטף קרה ממקום לא צפוי. מי שדווקא היה דתי, אז הוא עוד יותר קשה לו לקבל דתיים, כי הוא אומר, נו, אני הייתי דתי וזה לא הסתדר לי, אז הלכתי מזה, אז כאילו, מה אתה רוצה לעבוד עליי שאתה יכול להיות דתי? אתם הומואים, אתם הכי צריכים לקבל אותי, נו, גם אני הומו, וכאילו, מה הבעיה? אז מה, איך זה מסתדר, וזה לא הגיוני, ואתה צבוע, ואתה פה, ואתה שם. כמו שאומרים, לך בשלום ותחזור בשלום. במקביל לעבודתו בביסוס הקהילה הדתית הגאה, התחיל בפיתוח קריירת משחק טלוויזיונית. ביום הבחירות לא תמצאו רבבות פעילים שידחפו אתכם להצביע עבור מפלגת הכלכלה. בבחירות האחרונות אף לקח חלק בקמפיין של מפלגת כלכלה, וכבר אז הבין שהפוליטיקה יכולה להיות כלי יעיל להגשמת אמונותיו. רוצה להיכנס לפוליטיקה? ברור, יש לי פה אמונה ויש לי אידיאולוגיה ואני רוצה ללכת איתה עד הסוף. אני הולך בדרך הזאת ואני אמשיך עם זה הלאה עד שזה יצליח. בסופו של דבר יהיו שיגידו שחיים נאיבי. אחרים יסכימו איתו שניתן לשנות את המציאות עם כוח הרצון. כך או כך, אי אפשר להתעלם מהשאלה הקשה מכל. האם בתור מדינה דמוקרטית ויהודית נצליח למצוא פתרון? הסיפור הבא מרגש ומעורר השראה על התמודדות יוצאת דופן ואמיצה במחלת הסרטן. דורית מזרחי התלוותה למורן ברק שחלתה וניצחה את המחלה. סרטן השד הוא הסרטן השכיח ביותר בקרב נשים בישראל ובעולם. 1 מ-8 נשים עלולה לחיות במהלך חייה בסרטן השד. מדי שנה מאובחנות בישראל 4,500 נשים. לפי נתוני משרד הבריאות, כיום חיות בישראל 19,493 נשים שאובחנו עם סרטן השד, שהחלימו או שעדיין מתמודדות עם המחלה. נשים החולות בסרטן השד עוברות מסכת טיפולים קשה שדורשת מעבר ליכולות הפיזיות יכולות נפשיות המאפשרות להן להתמודד עם המחלה. נדמה שהמקרה הלא סטנדרטי של מורן ברק הוא דוגמה קיצונית להתמודדות זו. אני הלכתי לבדיקת ממוגרפיה, הבדיקה הייתה תקינה, וכעבור כמה חודשים פרצה אצלי דלקת מאוד חריפה בשד. בסיום הדלקת אובחן אצלי סרטן השד. עברתי כריתת שד מלאה. עד כמה היה לך קשה? חליתי 3 פעמים במחלה, והתמודדות לא פשוטה. כל פעם לקום מחדש אחרי משבר. זו הייתה תקופה קשה. וחשבת לקבל חוות דעת נוספת או קיבלת? לא, הרגשתי מאוד טוב עם הרופא ועם הבית חולים, הרגשתי ביטחון. לפי נתוני ה-OECD, נכון לשנת 2011, שיעורי התמותה בישראל גבוהים מממוצע המדינות המשתייכות ל-OECD. יחד עם זאת, משרד הבריאות טוען לירידה בשיעורי התמותה מן המחלה בישראל, וזאת בשל הגילוי המוקדם. אולם מחקר קנדי חדש מטיל ספק ביעילותה של בדיקת הממוגרפיה המוקדמת. לפי שעה, משרד הבריאות לא מתרגש מממצאי המחקר. כמו כל בדיקה, יש כאלה שיטילו בכך ספק. אבל אנחנו כרגע בישראל, כמו בכל העולם, חושבים שממוגרפיה היא בדיקה מצוינת ומצילת חיים. משרד הבריאות מעודד נשים לגלות את הסרטן בשלב מוקדם בעזרת בדיקות ממוגרפיה תקופתיות בהתאם לגיל ולקבוצת הסיכון. חשוב להבין כי בדיקת הממוגרפיה היא הבדיקה היחידה שהוכחה ואושרה כיעילה ביותר לגילוי מוקדם של סרטן השד. בדיקות הממוגרפיה שעברה מורן לגילוי מוקדם של המחלה נעשתה בהמלצת משרד הבריאות. האם היית ממליצה לנשים שאינן בקבוצות סיכון ללכת ולהיבדק? כל אישה חייבת להיבדק פעם בשנה על ידי כירורג. פשוט חובה. הגילוי המוקדם הוא חשוב ביותר להצלחה. למרות שבממוגרפיה הראשונה שלך לא הבחינו את המחלה. אצלי הכל היה קצת שונה, על כל הנתונים, אבל בכלל לא משנה. חשוב שכל אישה תלך להיבדק. מרכיב מרכזי להתמודדות עם המחלה הוא הקשר האישי שנבנה בין הרופא המטפל לחולת הסרטן. מה ענייני, מתוקה? זה המקרה של מורן ברק ודוקטור מירב בן דוד. מעולה. שעברו יחד את התהליך הטיפולי הקשה. זו שליחות. זו שליחות. היא בשליחות שלה להבריא מהסרטן, ואני בשליחות משל עצמי להבריא אותה ולעזור לה לצאת לדרך חדשה. ניצחת את הסרטן? אני ניצחתי את הסרטן, אני עשיתי מסיבה לכל האנשים שהיו איתי בכל התקופה, והייתה שמחה גדולה, ואני היום חיוך מאוד גדול. אז אפשר להיות אופטימיים. לגמרי. לזכור שהמשחק נמשך והחיים יפים כל כך. נכון להיום, הנחיות משרד הבריאות בדבר גילוי מוקדם של סרטן השד נמשכות, וכך גם בדיקות הממוגרפיה. ההתייחסות לסרטן השד עברה מהפך, וכל מחקר חדש תורם להגברת המודעות הנרחבת בארץ ובעולם.
אפשר להיות אופטימיים בניסיון לנצח את הסרטן. נזכור שהמשחק נמשך והחיים יפים. שלום דורית. שלום קנן. ישנה גם תקווה. יש מקום לאופטימיות. שיעורי ההישרדות מראים שמעל 80% בעצם שורדים מסרטן השד. ועוד נתון מאוד מאוד מעניין ומעודד הוא ש90% מהנשים שחולות בסרטן השד הם בעצם, אם הן מגלות את הסרטן בשלב מוקדם, הן בעצם מצליחות להירפא מהמחלה. זה נתון מאוד מאוד מעודד. וכמובן אי אפשר להתעלם מהתקווה הגדולה של ישראל בתחום הרפואה. אנחנו יודעים שישראל היא אחת מהמדינות המתקדמות בעולם, ולכן יש בהחלט מקום לאופטימיות. ביחד עם התמיכה הנפשית של הרופאים אנחנו בהחלט נגיע רחוק. נשמע מעניין, תודה רבה, והעיקר הבריאות. תודה. ולעניין אחר, ניתוחים פלסטיים הפכו בישראל לעניין שבשגרה. יותר ויותר נשים וגם גברים בוחרים לשדרג את המראה החיצוני לאחר ביקור מכאיב אצל הפלסטיקאי. על כך בכתבתה של סוזנה אברהימוב. ניתוחים פלסטיים בישראל הפכו לטרנד מוביל. יותר ויותר נשים וגברים בוחרים לבצע ניתוחים פלסטיים. בעשור האחרון ישנה מגמת עלייה במספר הניתוחים בעולם, וגם ישראל לא נשארה מאחור. בשנים האחרונות נראה שכולם עושים את זה, כותבים על זה, ובעיקר מדברים על זה. בישראל מתבצעים למעלה מ10,000 ניתוחים פלסטיים בשנה, ונראה שהפכנו למעצמה של ממש. בשנים האחרונות אנחנו רואים בהחלט עלייה בביקוש הן לניתוחים פלסטיים והן לטיפולים שהם לא ניתוחים, טיפולים אסתטיים, כמו שאנחנו מגדירים אותם, אם זה הזרקת בוטוקס, אם זה הזרקת חומרי מילוי, וכמובן גם ביקוש שהוא גדל והולך לניתוחים פלסטיים. סקר שערך האיגוד הישראלי לכירורגיה פלסטית בשנה האחרונה מעלה תמונה מעניינת לגבי האיברים המטרידים יותר מכל את הישראלים. 36% מהניתוחים הם ניתוחי חזה, 13% הם של מתיחת פנים, וטיפה מאחור נמצאים ניתוחי האף, מתיחת הבטן, שיבת שומן וניתוחי הפפיים. למרות ההתקדמות הרבה שעברה ישראל בתחום הכירורגיה הפלסטית בשני העשורים האחרונים, נדמה שהחברה הישראלית עדיין נשארה מאחור בכל הקשור לתדמית המנותח. לפעמים הסביבה היא לא דווקא תומכת. היא יכולה דווקא לשלול ולהגיד לך למה את צריכה, וזה חדר ניתוח, והאף שלך יפה ואת נראית טוב. עשיתי כל מה שעשיתי, עשיתי אך ורק בשביל עצמי, כי אין מה לעשות, תמיד הרושם הראשוני הוא הדבר שקובע. על דבר אחד אין חולק, כולם רוצים לראות יפים וצעירים יותר. נשים עם מראה צעיר יכולים להשיג עבודה טובה יותר, נחשבים למצליחים יותר, וקל להם יותר להצליח עם בני זוג. ואם אלה פני הדברים, אז לא מפתיע שתעשיית הניתוחים הפלסטיים נשלטת ברובה על ידי מנתחים גברים. מה שגם לא יפתיע אתכם לשמוע שכ-85% מהמנותחים בישראל הן נשים. מכאן עולה השאלה, האם למנתחים הגברים יש אינטרס שיותר נשים יגיעו אליהם? הביקורת שענף הניתוחים הפלסטיים נשלט על ידי גברים, ובכך בעצם מוכתב לאנשים מה הן צריכות לעשות. הביקורת היא מאוד לא נכונה. פעמים רבות אנחנו אומרים לאישה שמגיעה לייעוץ שאנחנו ממליצים לא לעבור את הניתוח, ולמרות זאת בעצם הרצון לעבור את הניתוח זה בא לגמרי מהן. התעשייה של הרופאים והגברים הם אלה שדוחפים. זה שבאמת כל התעשייה הזאת מנוהלת על ידי גברים, זה עוד מקום שאני לא מרגישה עוד שאנשים יתברגו לזה. חבל שכך, כי אני בעד העצמה נשית. עליית הרווחיות של תחום זה בשנים האחרונות משכה עליהם מנתחים פלסטיים רבים מתחומי אסתטיקה וכירורגיה משחזרת. הרבה רופאים שהם לא מקצועיים, הם לא פלסטיקאים, הם לא רופאי עור, התחילו לעסוק ברפואה אסתטית. זה לא קיים במקומות אחרים בעולם, שם מנתחים הם או עוסקים ברפואה אסתטית או רפואה שחזורית. יש גם סיכונים, תופעות לוואי, לא היו לך חששות? אני בן אדם שלא מפחד, אותי חדרי ניתוח זה לא משהו שמרתיע. כל בחורה או גבר שמרגישים לא שלמים ממשהו, שיעשו. באיחור אופנתי, אך במלוא הכוח, הפכה הרפואה אסתטית בישראל לאחת המתקדמות בעולם. מנתחים פלסטיים בישראל הם בעלי שם עולמי ונחשבים לאנשי המקצוע הטובים בעולם. עם זאת, עדיין קיימים מעצורים חברתיים בתחום. אז האם ניתוחים הפלסטיים בישראל יהפכו לדבר שבשגרה? ימים יגידו. סיימנו ליום. באווירת יופי. כן. אז זו תוכנית של הרשת החברתית בשבוע הבא. להתראות.